שלי בטיול שהיה לנו של משפחה. מה עם מחלת ה-ALS? ALS היא המחלה הקשה ביותר מקבוצת המחלות הניווניות. המחלה פוגעת בתאי העצב שאחראים על התנועה ומביאים בהדרגה לשיתוק מלא של כל הגוף. המחלה נדירה מאוד וחשוכת מרפא. 95% מבין החולים הם מקריים. אין קשר לתרושה ואין לדעת מראש מחלף ומילו. וזאת אומרת אין קשר לתרושה, זה לא גנטיקה, זה כאילו אם אבא שלי חולה זה לא אומר שאני יכולה. כמה אנשים חולים במחלה? שכיחות המחלה היא 1 ל-10,000. בישראל חיים כיום כיום בין 600 ל-700 חולי. זה לא הרבה.